בואו נדע על האמת, אחד האתגרים שלנו, האנשים הרגישים מאוד, זה מערכות יחסים. אנחנו, האנשים הרגישים, נותנים מטבענו. אנחנו מאזינים טובים, מזדהים מאוד עם הצד השני ויודעים בדיוק מה הוא צריך. הרצון שלנו לתת בהגזמה עלול למגנט אלינו מערכות יחסים חד צדדיות. יש צד שיותר נותן ויש צד שיותר מקבל. אבל מה לעשות שגם אנשים רגישים מאוד זקוקים לתמיכה, הכלה, הקשבה, עצה טובה. ובסוף מה שקורה זה פיצוץ. לאחד מהצדדים בסוף ייפול האסימון וימצא סיבה טובה לפוצץ את הקשר. הדרך הנכונה לנהל מערכת יחסים זה קודם כל לבחון אותה. האם קיים עיקרון ההדדיות? האם אתם אלה שתמיד מקשיבים לצד השני? תמיד מארגנים? תמיד יוזמים? תמיד מחכים? אם לא קיים איזון בין נתינה לקבלה במערכת היחסים, היא לא תשרוד מלא זמן. וכאן מגיע השלב השני, התכלסי. איזה פעולות אתם צריכים לעשות כדי לאזן את מערכת היחסים? לא מתוך תחושת מרמור וצדק, אלא מתוך רצון לאהבה, להמשיך לקיים את מערכת היחסים. ואם זה לא טבעי ולא פשוט לכם, כנראה שם העבודה האמיתית שלכם. רוצים לדעת האם אתם שייכים לאוכלוסייה הנבחרת של אנשים רגישים מאוד? מוזמנים לכתוב לי אני בתגובות למטה, ואדאג לשלוח לכם שאלון סופר מקצועי שיעזור לכם להבין האם אתם אכן כאלה. מאמינה בכם וברגישות הגבוהה שלכם מאוד.